אהלן חברים. כל מקום בעולם יש לו את השמנים המיוחדים לו. טוב, לא יודע. אבל בכל מקרה, במזרח התיכון, כאן השמן שלנו הוא שמן זית, והוא השמן הכי טוב בעולם. ואיתו אנחנו מכינים כל מיני מאכלים. דרך אגב, אומרים להכין אוכל ולא לעשות אוכל. אנחנו מכינים איתו מג'דרה וחומוס, ומתגנים איתו פאיה, כמו בספרד, ומקלובה, ומלא מאכלים שונים, ומטבלים איתו את הסלט, ואת החומוס, ואת היוגורט. טוב, תיאבון.